שלום, שמי ליאור, ואני רוצה היום להמליץ לכם מאוד ולעשות לכם היכרות עם משחק קופסה. כפי שניתן לראות, זה משחק קופסה שנקרא טיסה 501, משחק של חברת קודקוד. משחק שמיועד לגילאי 6 ומעלה. אנחנו במשפחה, הבנות שלי בנות 10 ו-12, אני ואשתי, אנחנו משחקים במשחק הזה המון, בהנאה גדולה מאוד. חוץ מזה שאנחנו עכשיו בתקופת הקורונה, וכפי שידוע אין טיסות. כך שהמשחק הזה, חוץ מזה שהוא משחק אסטרטגי, ומשחק תחרותי מאוד מאוד מהנה ומאוד מעניין, הוא גם מלמד המון, המון, המון על ארצות העולם, על מפת העולם, ותכף ניכנס ונראה הלכה למעשה איך זה מתבצע. אז בואו נפתח את האריזה ונכיר את המשחק קצת יותר לעומק. אז קודם כל, כפי שניתן לראות, יש כאן הוראות בעברית, כמובן. המשחק הוא של חברת קודקוד, כפי שדיברנו, מתמחה במשחקי קופסה לכל המשפחה. אז יש כאן כבר הנחיות בעברית על דף אחד, דו צדדי, שני צדדים. סך הכל המשחק הוא גם מאוד פשוט להבנה, אבל כדאי שתקראו כדי להכיר. טוב. יש לנו כאן את מפת העולם. אנחנו ניקח אותה ונפרוס אותה כעת על השולחן. אז כפי שניתן לראות, יש כאן את מפת העולם, שהיא למעשה לוח המשחק שלנו, כשכמובן שיש כאן את כל היבשות ואת כל המדינות צבועות בצבעים, כשלמעשה אנחנו כבר נדבר על זה שאנחנו אמורים להתקדם לפי הנקודות שמופיעות כאן. כך אנחנו מתקדמים במשחק. שימו לב שיש כאן נקודות שהן נקודות אדומות עם עיגול לבן מסביבם. הנקודות האלו הן למעשה שדות התעופה בכל מדינה, מן הסתם מדינות שלישראל יש קשרי ידידות איתם, או שהן טסות לשם, אז אפשר לראות למשל כאן את קייפ טאון, וכאן יש לנו את ניירובי, וכאן יש לנו את מדריד וליסבון, ואת פריז, וכאן יש לנו את בייג'ין, וכאן יש לנו את סידני, וכמובן שיש לנו את מדינת ישראל. יש לנו נקודות עם כוכב, שתכף נדבר מה המשמעות ומה קורה כשאנחנו נופלים על נקודה עם כוכב. אז זה לוח המשחק. בואו נכיר את האביזרים במשחק. אז קודם כל, מספר המשתתפים במשחק זה מספר המטוסים שיש לנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, אז המשחק הזה מיועד לעד 6 משתתפים. יש לנו את העיגול הזה עם החץ, כשאותו אתם אמורים להרכיב בפעם הראשונה כשאתם משחקים, ואנחנו אמורים לסובב אותו, רגע, אני אסובב שוב, חזק, אנחנו אמורים לסובב אותו וליפול על לאן שהחץ מצביע, תכף נדבר גם על זה כמובן. ויש לנו שתי חבילות קלפים. החבילה הזו עם כדור הארץ, זו חבילה של קלפי יעד, והחבילה הזו של מטוס בלבד, זו חבילה של הוראות טיסה. גם על זה מיד נדבר. אז בואו כעת נדמה משחק, סתם לצורך ההדגמה. נזיז את האריזה לכאן, ואני אבחר לעצמי את המטוס הכחול. אז מה שאני אמור לעשות בשלב הראשון זה לבחור לעצמי 5 קלפים מתוך חבילה של הקלפי יעד. רגע, נוציא אותם לכאן, שיהיה יותר ברור. אני בוחר לעצמי 5 קלפים מתוך חבילה של קלפי יעד. למעשה כל משתתף בוחר לעצמו 5 קלפים. כשהקלף הראשון שייצא יהיה היעד הראשון שממנו אני מתחיל. אז הנה, אני עכשיו מרים קלף ויצא לי מומבאי בהודו. אז אני לוקח את המטוס שלי ומניח אותו
על מומבאי. יש את הנירות מומבאי, אז הנה הנחתי את המטוס על מומבאי. זו נקודת הפתיחה של שממנה אני אמור להתחיל. אם היינו משחקים עם יותר משתתפים, אז כל משתתף היה אמור להניח את המטוס שלא היה בוחר צבע של המטוס, היה אמור להניח אותו במדינה. אז אנחנו כבר יודעים שמומבאי היא נקודת הפתיחה. כעת אני אמור לבחור עוד ארבעה קלפים, כשאני לא אמור להראות לשאר המתמודדים את הקלפים שיצאו לי ואת היעדים. אז יש לי כאן, יצא לי למשל מדריד, ויצא לי סידני באוסטרליה, ויצא לי ריו דה ז'נרו, ממש טיול מסביב לעולם, ויצא לי בודפשט בהונגריה. אז אלו הם ארבעה יעדים שאני אמור לעבור דרכם, כשאמרנו אנחנו מתחילים ממומבאי, שזה הקלף הראשון, וכעת אני אמור לתכנן את מסלול הטיסה שלי. אז רגע, בואו נניח כאן את הקלפים. אז אנחנו אמורים עכשיו לתכנן את המסלול, כשמטרת המשחק היא לבקר בכל חמשת היעדים ולהגיע לישראל. המנצח במשחק יהיה זה שיגיע ראשון לישראל אחרי שהוא עבר על כל חמשת היעדים. עכשיו אנחנו אמורים לתכנן את המסלול כך שמה שנראה לי הגיוני, מכיוון שאני נמצא בהודו, באסיה למעשה, במומבאי, מה שנראה לי הגיוני זה מכאן לטוס לסידני. סידני נראית לי קרובה יותר, כך שמעשה אחרי מומבאי אני אשים את סידני כקלף שני, נסדר את זה מחדש, הנה מומבאי ראשון וסידני שני. אני נראה לי שאחרי שאני אבקר בסידני באוסטרליה, שימו לב שיש לי אפשרות מכאן לטוס, כפי שניתן לראות כתוב הדרך לסנטיאגו, ולנחות, לצאת בצד השני, כמובן שכדור הארץ הוא עגול, אז זה ברור מאליו שניתן גם לטוס מכאן, וכאן כתוב הדרך לסידני, שזה הדרך ההפוכה, אבל להגיע אל סנטיאגו, שנעשה זה ממשיך מכאן, ומכאן להמשיך אל ריו דה ז'נרו. יש לי כאן את ריו דה ז'נרו, ולכן ריו דה ז'נרו יהיה היעד השלישי שלי. ואז מריו דה ז'נרו למעשה יש לי שתי מדינות אירופאיות, שני יעדים באירופה, מדריד ובודפשט, ולכן אני אצטרך לעשות איזשהו מסלול, אבל זה יהיה קרוב לישראל, אירופה, ולכן מריו דה ז'נרו אנחנו נטוס למדריד, נצטרך למעשה לעשות את כל הדרך הזו עד שנגיע למדריד, משם כך שמדריד יהיה היעד הרביעי שלי, וממדריד אנחנו נצטרך לטוס לבודפשט בהונגריה. הנה אפשר לראות כאן, אני מקווה שרואים, בודפשט בהונגריה, ומבודפשט אנחנו נטוס חזרה לישראל. בודפשט יהיה היעד החמישי. עכשיו ככה אני בניתי את זה, כמובן שאתם יכולים לבנות כאוות נפשכם, כך שנגיד אתם הייתם יכולים לבחור מהודו לעשות את שתי המדינות של אירופה, מאירופה ריו דה ז'נרו, אחר כך לטוס לסידני וחזרה לישראל. לכן זה משחק אסטרטגי שממש ממש כיף לשחק איתו, ו אפשר ככה גם חוץ מלהכיר את מפת העולם והמדינות, גם לתכנן כאן את המסלול. כעת בואו נדבר על מגדל הפיקוח. מגדל הפיקוח זה העיגול עם החץ שנמצא פה. ומגדל הפיקוח, אנחנו מסובבים אותו ברגע שיוצא לנו 6 בקוביה. אם יוצא לנו 6 בקוביה, אז אנחנו מתקדמים 6 נקודות. נגיד אנחנו עכשיו בדרך אל סידני ממומבאי, אז אנחנו נתקדם 1, 2, 3, 4, 5, 6,
בדרך אל סידני. אנחנו מתקדמים 6 נקודות, ומכיוון שיצא לנו 6 בקוביה, אז אנחנו מסובבים את מגדל הפיקוח, לוקחים את מגדל הפיקוח ואמורים לתת לו סיבוב אחד חזק, הנה סיבוב, ויוצא מה שיוצא. אז בואו נדבר על כל האפשרויות שיש במגדל הפיקוח. אז קודם כל יש לנו כאן מטוס, ומטוס זה למעשה לדעתי הדבר הטוב ביותר שיש, כי זה אומר טוס ישירות לאחת מנקודות היעד שלך על פי בחירתך. זאת אומרת שבמקרה וסובבתי ויצא לי מטוס, אז אני קופץ ישר אל סידני, לכן זה גם לדעתי הטוב ביותר. יש לנו כאן את הכוכב, את הכוכב עם החץ החוצה, וזה אומר חזור לכוכב הכי קרוב אליך עם הכיוון שממנו באת. כך שאני כאן נמצא בנקודה הזו, יש לי כאן כוכב, אז אני אמור ללכת אחד אחורה, כוכב אחד אחורה. יש לנו כאן כוכב עם החץ פנימה, נקפוץ שירות לכאן, כוכב עם חץ פנימה, כשכוכב עם החץ פנימה אומר טוס לכוכב הכי קרוב אליך עם הכיוון שממנו התכוונת להתקדם. אז יש לי כאן כוכב נוסף, אז ישירות הייתי צריך להעביר את המטוס שלי אל הנקודה הזו, שהיא הנקודה הקרובה ביותר אל כיוון הנתיב הטיסה שלי. יש לנו את הקלף הזה, את האיור הזה של שני קלפים, שזה אומר, שימו לב, החלף קלף יעד עם אחד המשתתפים שתבחר מבלי לראות את הקלפים שלו. כך שאם הייתי כאן עכשיו משחק עם משתתף נוסף, אז הוא היה אמור לתת לי קלף יעד, וזה היה ממש משנה לי את כל תוכנית המשחק, את כל המסלול שבחרתי. בואו סתם ניקח עכשיו קלף מתחתית הרשימה, כאילו שיש לי משתתף, והנה יצא לי כאן הלסינקי בפינלנד, שנמצאת בכלל כאן. ממש זה משנה לי את כל התוכנית, ואני אמור לתת לו קלף אחד מתוך הקלפים שלי, אז מן הסתם אני אבחר מדינה שבה קשה לי להגיע אליה. במקרה הזה אני מניח שהייתי מוותר על ריו דה ז'נרו, והייתי נשאר עם 3 מדינות אירופאיות, כי הן קרובות אחת לשנייה. אז, אבל הייתי גם מקבל קלף בלי לדעת את היעד. כך שבמקרה הזה, אם יצא לי הלסינקי, אז זה עוד יכול להיות טוב, אבל הוא יוכל לתת לי מדינה בצפון אמריקה. אז אלה היו מדינות שהיה לי הרבה יותר קשה איתם. ויש לנו כאן את קלף, את חץ העצור, שחץ העצור זה כמובן המתן תור. ויש לנו כאן את העיגול עם החץ, שזה אומר שזכיתי בתור נוסף, ואני יכול לזרוק את הקוביות שוב. זה לגבי מגדל הפיקוח, ברגע שיוצא לי 6 על הקובייה. כעת, מה קורה אם זרקתי את הקובייה ונחתתי על כוכב? שימו לב שיש כאן המון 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 כוכבים, כך שהסיכוי שלכם ליפול על כוכב הוא גדול מאוד. ברגע שאני נופל על כוכב, אז אני אמור כעת להרים את הנחיות הטיסה. אלו הם קלפי הנחיות הטיסה. אז בואו נראה דוגמה להנחיות הטיסה. הנה, נרים קלף אחד. והנחיית הטיסה שכאן יש לי למשל היא, הוזמנת לארצות בכנס בטורונטו, קנדה. עליך לטוס משם מיד. אז אני ממש, לא משנה איפה אני נמצא, אני חייב כעת לקפוץ אל טורונטו בקנדה. הנה כאן. אל טורונטו בקנדה, לקחת את המטוס שלי לי כאן ולהמשיך את כל היעדים שלי כשאני נמצא עכשיו בטורונטו בקנדה, כך שהכל הכל הכל לתכנן את הכל מחדש. בואו ניקח למשל קלף הנחיית טיסה נוספת. התגלתה מזוודה חשודה במטוסך, עליך להמתין תור עד לבירור העניין, שזה עוד איכשהו בסדר, בטח לא כמו לטוס לקנדה. ניקח קלף הנחיה טיסה נוספת.
מזל טוב, יש לידה במטוס, עליך לטוס מיד לעיר הקרובה ביותר אליך. איפה שאני נמצא, לפי נתיב הטיסה, או העיר הקרובה ביותר, אני אמור להגיע אליה. וניקח קלף יעד נוסף. וקלף היעד הזה מדבר, אומר ככה, מגדל הפיקוח מעניק לך הזדמנות להתקדם. בקש מהמשתתף משמאלך להרים קלף יעד, לשאול אותך את השאלה המופיעה עליו, ואם אני עונה נכון, אז אני מתקדם שתי נקודות. אז שימו לב שבכל קלף יעד יש שאלה בסוף. אז הנה כאן למשל על בודפשט יש שאלה, איזה נער ידוע חוצה את בודפשט? אז אם אני יודע את התשובה, כשהתשובה למעשה, לכן המשחק הזה הוא גם משחק שמלמד מאוד על ארצות העולם, התשובה נמצאת במידע שיש לנו כאן למעלה, אז במקרה הזה, כפי שניתן לקרוא, נהר הדנובה הוא הנהר שנמצא בבודפשט, הונגריה, כך שאם הייתי יודע את התשובה, הייתי מתקדם שתי דורות. בואו ניקח מקלפי היעד, סתם שאלה. אז הנה כאן יש לנו על מונטריאול, השאלה היא, מדוע העיר מונטריאול קרויה כך? אז כאן בהסבר על השאלה אפשר לראות שכתוב, העיר קרויה על שם המאפיין הגיאוגרפי הבולט שלה, הר בעל שלוש פסגות, שזה מעשה מאונט רויאל. ניקח דוגמה נוספת, על רומא, מהי המדינה הקטנה ביותר בשטחה בעולם? אז זה מופיע כאן על ההסבר ברומא, שהמדינה היא כמובן הוותיקן. על טוקיו למשל, באיזה, מקווה שרואים, עכשיו רואים, באיזה אי שוכנת טוקיו. אז גם כאן כתוב שטוקיו נמצאת באי הונשו, שהוא האי הגדול והמרכזי במדינה. אז אלה למשל דוגמאות לשאלות. כשאמור המשתתף האחר להרים ולשאול אתכם. וזהו, זה בגדול המשחק. כפי שאמרנו, ממש ממש משחק כיפי, שאתם אמורים גם להכיר את מפת העולם, גם את היעדים בכל מדינה, זה מן הסתם יעדים שניתן גם לטוס אליהם מישראל, אם בטיסה ישרה או בטיסה עקיפה. אתם אמורים כאן לתכנן את המסלול. אני ממש ממש ממליץ על המשחק הזה. אני בטוח שגם לכם תהיה הנאה גדולה ממנו. תודה רבה לכם על הצפייה. ביי ביי.